היי hey, חברים, אני רוצה לשתף אתכם בקטע שקרה לי שבוע שעבר. מצאתי את עצמי בבית חב"ד צופים, סידרו אותי עם עוגה וכוס קפה בחוץ, כזה סבבה, ואז אני מרגישה כאילו שמחכים למשהו כזה. אז אני שואלת את הרבנית, הרבנית מחכים לאיזה מישהו? אז היא אומרת לי, כן, לטניה. אז אני אומרת לה, מי זאת טניה? כאילו, עולה חדשה? אז היא אומרת לי, לא, לשיעור טניה. אמרתי כאילו, מה שיעור, החרדות התחילו לעלות לי כאילו, לא הבנתי איפה נתקעתי כזה כאילו, התחלתי להילחץ כזה, ואז פתאום הרב יוסף נכנס לחצר, תקשיבו הבן אדם מסביר מדהים, ואז הוא התחיל לדבר אליי כזה כאילו, ותקשיבו זה מדבר אליי, אני כאילו, איך אתה יודע? מה כתבת ספר עליי כאילו? הוא התחיל להסביר לי כאילו על כל הדאונים, על כל העצבות כזה, ועל כל הדאגות, ומאיפה זה מגיע, ומי אני, ומה אני, וכאילו, תקשיבו, הוא סידר לי ממש את הראש כזה. באתי אליו ואמרתי לו, תקשיב, הרב יוסף, אני קבוע בשיעור הזה. כל יום שלישי, תשע בערב, חב"ד צופים, לא מפספסת.